שים זום. אני מרגישה כאילו אני מרגלת. רואה איך אני מרגיש? שיר, תעשי את הקטע מהשעון, תגיע באף. ז'ז'ו. אתה יודע מה זה ז'ז'ו? ז'ז'ו זה מילה בצרפתית. אתה יודע מה המשמעות שלה? סליחה שאני צועק חבר'ה. מה? זה לא אני. ז'ז'ו זה ז'ז'ו. לא, מה? אמרתי מתוך 5. עזוב אותה, היא בוגרת. שי, אפשר לדעת. מה נגיד? אני אתן מאירועי הפרקים הקודמים. טוב, אז היום גילינו ששיר היא בעצם לא אחת משלנו. היא בוגרת. היא שומעת מזרחית. היא שומעת מזרחית. ונכנסת לפייסבוק. היא לא נכנסת. היא נכנסת? קוסמק, מה? מה עוד היא עושה בתור ילדה בוגרת? אוכלת לבודבורגר. היא לא אוכלת יותר סנדוויץ' עם חמת בוטנים, והיא מביאה סנדוויץ' עם גבינה, שגבינה זה דבר נורא בוגר. נורא בוגר. וגם לא שוקולד כי זה משמין. וגם לא שוקולד כי זה משמין. וזה גם לא בריא. וזה גם לא בריא. ואני גם, די, ואני גם לא אוכלת. ותודה לשי שנתן לה כאפה. אני גם לא אוכלת כיף. תודה לעצמי. אני גם לא אוכלת גומי. די, יואו! איזו ילדה בוגרת. תראו איך היא לא מתחילה קטטות ומתנהגת בבגרות. אני לעומת זאת, אני ושי אנחנו לא בוגרים כמו שיר. כי למה אנחנו לא בוגרים כמוך? מה אנחנו עושים? לא בסדר. יושבים על השולחן. אנחנו יושבים על שולחנות, תראו אותנו כמו איזה פושטה כאילו. ומה אנחנו עוד עושים? אנחנו לא מביאים סנדוויץ' עם קוטג', בכלל לא הבאתי סנדוויץ' אפילו. גם אני לא. גם הוא לא הביא סנדוויץ'. איזה חוסר בגרות, אבל שיר התכוננה מראש. לכל אשר יבוא אליה, הביאה סנדוויץ', הביאה נעליים. בואי תראי לנו את הנעליים שלך, שיר. אתם רואים? רשום פה סטאר. תביאי. כמו חובי סטאר. כמו חומי סטאר. ופה יש לה כוכבים. בכלל, ילדי כוכבת. זה יפה. תודה. אבל אז לא. וואי, שיר, הצילום הזה ממש יפה, חבל שנמצאת בו קצת הרס. וואו, אני מאוד מצטערת. אגב, יש לי שעון חדש. ויש לי, וואו, זה באמת. אם זה עכשיו עם החוגים זה יותר בוגר. חלקי באש הגיהנום, טוב? אולי אני אעשה את זה, ואתה ממש מצטערי אחר כך. אני לא. טוב, עכשיו אני אמשיך כי מצאתי בשביל שאנחנו נורא לא בוגרים. כל כך לא בוגרים שהלק שלי, תראו איך הוא מקולף. כזה לא בוגר. יש לי פה, רשום לי פה, אני אוהב אותך, פלג רשם לי. שיום, לכתוב על היד זה כזה לא בוגר. אני יודעת, אבל אהבה זה דבר בוגר. ואני בפלג, אנחנו לא בוגר. זה לא בוגר. ואני יכולה להראות לכם אס-אם-אסים מצחיקים. לא, בעצם אין לי. טוב, אני רוצה... וואו, תרגיעי, מותק, זה קרוב מדי. אני יודעת, אני רוצה לצמח את הכוכבים. זאת זה? כן. רדיו-אקטיביים. טוב, תצאי משם הזו. חוץ מזה, מה עוד אני ושם יכולים לספר על החיים הלא בוגרים שלנו? אין לנו עבודה. מה עוד אין לנו? אתם לא יכולים לשיר כמו אירה, זה קינג. אין לנו, המיתרי קול שלנו כל כך רכים מחוסר הבגרות שלנו. שמי יצא, זה נורא. לפזר מסך הערפל. אני שונאת אותו, הוא הומו. איזה נורא בוגר להיות הומופוב. זה באמת בוגר. כאילו... למשל תראו אותי ואת שי, אנחנו בכלל לא הומופובים, אנחנו אפילו ההפך. I'm straight. טוב, מה עוד אני יכולה לספר לכם על עצמי? טוב,
ספרי לנו על הגובה שלך. אני אספר לך גובה. אני... יותר גבוהה משיר. כן, אבל זה כשיר כל כך בוגרת שהיא כבר מתחילה כן, אבל כבר כולם גבוהים יותר משיר. לא, היא זקנה, זה לא ככה. מה אתה, אני בשיא, אני בגדילה שלי, אני אפילו לא סיימתי לגדול. אבל השיר לא תגדל אף פעם. שיר לא. אף פעם. היא לא יכולה לגדול יותר. אף פעם. אף פעם. לא, זה מצחיק. היום אני כל כך הייתי לא בוגרת שאכלתי בטעות את הגרעין שלה שזיף ונשפחה לי השם. הייתי מראה לכם, אבל זה כאילו, זה קצת רפל. כאילו יש שם סיבים כזה של שזיף. בסדר, וזה גם ממש לא בוגר להעיר הערות באמצע משפט של מישהו אחר שאני מספרת משהו שקרה לי מלב אליו. אני פותחת את כל אשר אני מרגישה בתוך תוכי בליבי הקטנטן כמו שיר. שיר קטנה, זהו, ועכשיו אנחנו נגיע לפואנטה שלנו. שיר קטנה. 16 דקות של שיר קטנה? במה אתם טובים? במה? אנחנו טובים. טובים. אנחנו לא טובים בכלום. נכון, אנחנו לא בוגרים. אנחנו לא בוגרים. טוב, רגע.